זה יותר מדי בשבילי. אני לא יכולה. אני משלמת חשמל, מים, יש עכשיו מטפלת, אז אני צריכה לשלם 500 שקל. מה שהרופאה נותנת, אני צריכה לשלם. הרבה כסף. בגיל הזה צריכים קצת תרופות. זה לא גיל קטן, 96. זה סוודר ש-15 שנה. אני לא קונה בגדים, מה לעשות? אני לא יכולה לרשות מעל עצמי. אם יהיה משהו שאתם יכולים, לא צריך להיות חדש. אנחנו לא בוחרים. מה שיהיה בחיים, מה שבא. אני כל כך מתרגשת. חולצה תרמית. תודה. סוודר. סוודר. איזה יופי, כן. חולצה חמה ונעימה. צמיחה. צמיחה. אוי, משהו. נעלי בית. איזה יופי. אני מאוד מודה לכם שאתם לא שוכחים את הבן אדם הבוגר. שיהיו בארץ עוד אנשים כמו שאתם.